ליאור, חיפשת אותי? ליאורי! לילי! אומייגאד, שלא נוצרים, אתה לא נמלא. לילי, אני חייב שתעזרי לי. הילדים כל הזמן מחפשים לסנג'ר אותי. אבא תביא, אבא תיקח, אבא תוציא, אבא תלך, אבא תחזיר. די, אני משתגע! אני מרגיש שאין לי רגע לעצמי. ליאורי, קודם כל תירגע, מה קורה לך? לילי כאן לעזור לך, תהיה רגוע. אבא! אבא מטפלת, עונה חדשה, בשבוע הבא, בטיניק.